תנסה להשתחרר, נו. כבר שעה אני מנסה, נו. זה קרמבו, תני לי לענות. תענה. אני לא יכול, נו. היי קרמבו. תקשיבו לי טוב שניכם עכשיו. התקשרו אל מהבית חולים בנתניה, אומרים שזה לא בית מלון החדר המקרים שלהם. וגופה שלא מופעלת משם תוך 48 שעות, מוכרמת ב-500 שקל ליום. הסיסים לא ישלמו את זה, דיברתי כבר עם דבורה. עד כאן, ברור? ברור. מחר יום רביעי, אני באישור תכניות וביצוע מודלים. ביום חמישי יש לי פעילות מבצעית יזומה שאני מחכה לה כבר חודש. המינוי שלי בסכנה גדולה מאוד. אז אין אף סבתא שבעולם שהולך להפסיד בשביל את המינוי הזה. חיה או מתה? עד כאן, ברור? ברור. אז קודם כל יש לכם 20 שניות, שזה 5 שניות יותר מדי להשלים. זוז! עידן! הלו, בני. אני לא התכוונתי. אני ממש מצטער. אני מצטער, עידן. אתה יודע שאני אוהב אותך. גם אני אוהב אותך, בני. טוב, זה מספיק! אל תתחילו לדבר כמו איזה שני קוקסינלים. אמרתי לכם, ביטחון שדה מקשיב לשיחות האלה והמינוי שלי בסכנה גדולה מאוד. מחר, 7 בבוקר, שתיכם אצלי בלשכה לתדריך, ברור!